Today I'm making sushi for the first time. אני מכינה. איך אני עשית אורי? הנה, אני רוצה. עכשיו אני מכינה. רגע. כמה אורי? לא, בא לי גם... אני עושה את סטייק, בסדר? סליחה. רגע, עכשיו אנחנו טובלים. תסתכל. אני יודעת. ואז את זה אני מדביקה שיהיה לנו אחיד. אבל לחבר בקצוות. להגיע לקצוות. איפה הקצוות? אם צריך עוד אורז אפשר למלא. לא למלא עד הסוף. צריך שיהיה בפינות קצת מקום. אמא, נכון. אני צריך עוד אורז. שמתי לך שנייה. רגע, בוא נראה, אני שמתי 2, לא שמתי לעצמי 1. תשים בפינות 1, 2, 3, בפינות, רק בפינות. נשאר לך. אני כאן? כן, בפינות. אתה רואה, אני צריכה שיהיה אחיד. שזה יעטוף. שיעטוף את כל העצה. את כל העצה. כן, נכון. אנחנו צריכים שלא יראו את העצה. ככה כל הזמן. בוא ננסה. עכשיו. זה את החביתה. הנה החביתה. גזר. תסתכל, אני שמה 1, 2. 1, 2. עכשיו גזר, 1. לא ככה זה. 2. האמיתי בלי חביתה. עכשיו תביא מלפפון. תשים עוד קצת זה. עוד קצת גזר 1. 2. שלוש צריך. לא, זה יהיה לך יותר מדי עמוס. אני? 1, 2. זהו. לא, עוד. עכשיו אנחנו מתחילים בגיל גול. לא לפחד. אתה רואה מה אני עושה? להדק ולהוציא. להדק ולהוציא. להדק ולהוציא. הבנת? אתה רואה? בדיוק, להדק. ואז רגע, ואז פה כבר אנחנו עושים ככה. דוחפים. אתה רואה פה שאני דוחפת? ואז אחרי זה אני דקת. אתה רואה פה? תסתכל. בוא נראה. לא, רגע. שלי הכי טוב. לא אמרתי ששלך לא טוב, אני רוצה לראות. רגע. אוקיי. מעולה. וזה מספיק? זהו, אמא, זה מספיק? נשים אותי איתך.
taste it. Yummy. Very yummy. Very yummy.